שכתבה תורה כשלעצמה עושה ובכך מרעה לילדיה. מרעה לילדיה, עושה רע לילדים שלה. מה היא עושה? אומרת הגמרא, מה היא עושה? יש נשים לצערי היום, כל היום חפשות מה לקנות לעצמם. כל היום חפשות לקנות. כל היום חפשות קניות. כל היום כך, רוצות חנויות, רוצות קניות. כל היום קניות. אומרת הגמרא, היום בדור הזה במיוחד, דירן, שאישה כל היום חפשת מה לקנות לעצמה. אז לא נשאר לה מחר איך לחתן ולגדל ולקנות לילדיה. אנחנו גדלנו בדור שאמא שלי קיבלה כמה שקלים, לא משנה מאיפה, מהעבודה, מאבא שלי, ביטוח לאומי, זה ישר מה לקנות לילדים שלי, מה חסר להם. היום הם כל היום חפשות מה לקנות לעצמה, איך לעשות לעצמה. ובזה היא מראה, היא עושה רע לילדים שלה, שמה שמחר הילדים שלה יצטרכו, היא לא חושבת על זה. היום אי אפשר, לצערי אני אומר, אי אפשר כבר לקנות בית הילדים. בקושי אפשר להזכיר בית לילדים. אז איפה הראש של האמא שלא חושבת, איך מחר אני אכיל אותם? איך מחר אני אתן להם? איך מחר אני אעזור להם? אומרת הגמרא, כשלעצמה עושה, בכך מראה לילדיה. את מעשה רע לילדים שלך. כל היום למה את חפשת לקנות? די עם הקניות. די להראות, די להיראות, די לשחק אותה שיש לך הכל. בסוף לא ילדים שלך, לא יהיה להם כלום. איך ההורים שלנו הצליחו לקנות לנו? אתה יודע איך? הם לא קנו לעצמם, מוטי. הם החסירו מעצמם כדי לתת לנו. היום אף אחד לא מחסיר מעצמו, הוא קונה כל היום לעצמו. אני לא הייתי כבר שבוע בקניות, אני צריכה קניות, אני צריכה זה, אני צריכה קניות, אני צריכה לקנות, אני צריכה לקנות. מה יהיה לילדים שלך לקנות? אומרת התורה, קונה כל היום לעצמה, ומוסיפה ואוגרת לעצמה. תחשבי על הילדים שלך. וכשלעצמה עושה בכך מראה, אומרת התורה, היא יוצאת כל היום עם חברותיה. איזה אמא כל היום יוצאת עם חברות? זו אמא. כל היום יוצאת, אני לא הייתי, בית קפה, בית קפה. בוא נלך למסעדה, בוא נצא. בוא נצא, בוא נבלה. בוא נצא, בוא נבלה. מה עם הילדים שלך? ילדים צריכים אמא, מוטי. ילדים צריכים אמא, מוטי. אמא שבערב הילדים צריכים אותה. לא, בגלל זה נראים הילדים פה שהם נראים, בגלל מה שאתה אומר. רק בגלל מה שאתה אומר, ככה נראים הילדים מתוסכלים, לא יודעים מה זה אמא. בגלל זה הם קוראים לאמא שלהם, הם קוראים לה ליטל, שומעת, מה זה ליטל? ילד בן 12 קורא לאמא שלו ליטל. קרא לה אמא, הוא אומר לי איזה אמא, היא בקושי בבית, היא ליטל. אומרת התורה, היא יוצאת כל היום עם חברותיה. מגיע ערב, תהיי עם הילדים שלך, תלמדי איתם, תלמדי אותם, תראי להם דברים, תשמיעי להם דברים, תחנכי אותם, תתביא להם דרך, תשמיעי את הכאב שלהם, איך היה בבית ספר, איך היה אצל החברה, מה היא מרגישה, מה חסר לה, תהיי חברה שלה, תרדימי אותה, תשאירי איתה, תקראי לה, לא! היום בזמן שהילדה מסיימת את כל עיסוקיה וצריכה את האמא, אמא מטלת עם חברות שלה, הולכת להופעה, הולכת לסטנדאפ, הולכת לפה, מביאה חברות לבית, יושבת לאיזה, אני, זה אמא? אומרת התורה כשלעצמה עושה, מראה לילדיה, עושה רע לילדים שלה. אומרת התורה, ומחשבותיה כל יום על נראותה, כל היום חושבת איך היא נראית, כזה אמא. אמא כל היום חושבת, אתם יודעים מה זה ילד גודל ורואה את אמא שלו כל היום מול המראה? כל היום מחפשת שינויים, איך לשנות, איך להוסיף, איך לעשות, מה לעשות. כל היום מקבל פה אמא חדשה. אישה שכל היום חושבת על הנראות שלה, זה אישה שלא אכפת לה מהבית שלה. את צריכה להיות יפה לבעלך. את צריכה להיות נאה ומתאימה וטובה והכל לבעלך. אבל אישה גם שהיא משקיעה בעצמה, יש גבול להשקעה שלה. את צריכה להשקיע בילדים שלך. זה שאת צריכה להשתבח שמו לעד, להיות ברוך השם, להיות אחת שמטופחת ומסודרת לבעלך, ושהוא מגיע מהעבודה הוא צריך לראות השתבח שמו לעד. אמא טובה צריכה תמיד לדעת, אני אשקיע בעצמי רק אחרי שהשקעתי בילדים שלי. אני אטפח את עצמי אחרי שטיפחתי את הנפש של הילדים שלי. ממשיכה התורה ואומרת, מי זאת אמא כשלעצמה עושה? שכל היום עובדת בעבודה שלה, כל היום מתעסקת בדברים של חוץ. קרייריסטית. איפה אמא? בסדר, אני מבין שאישה היום צריכה לעבוד. פעם אישה הייתה כל היום בבית. אני מבין שהיום אישה צריכה לעבוד לנפש שלה. כמה שעות תעבדי?
אבל תעבדי בזמן שהילדים שלך במסגרות. תעבדי שהילדים שלך עכשיו לא צריכים את אמא מולם. אמא שיוצאת כל היום לעבוד, ועוד רוצה לפתח קריירה, ובבוקר עובדת, בצהריים לומדת, בערב עוד עושה שיעורי בית לעצמה, אין הזמן לילדים שלה. אולי היא תהיה מחר קרייריסטית, אולי היא תבנה קריירה, מוטי, אולי היא תהיה משהו מצליח שישמעו עליה, איזה דוקטור או פרופ... אבל מה עם הילדים? הילדים איבדו אמא. מרד התורה כשלעצמה עושה, בכך מראה לילדיה. למה אנחנו דור שלנו גדל נורמלי? אולי אמא שלי לא פרופסור, מוטי. אולי אמא שלי לא איזה דוקטור בכיר באיזה מקום. אולי אמא שלי לא איזה עורך הדין הוראת חשבון. כל הקדמה הרסה את כל הדור הזה. שתדע לך, כל הקדמה, כל הסמארטפון, כל המחשב. הרי מה זה עשה? תראה, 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 תקשיב, תקשיב, תקשיב. פרנסה מהשמיים. פרנסה מהשמיים, מוטי. אבל אחרי הכל צריך לדעת, יש דברים שאסור לפספס אותם. יש דברים שמחר התוצאה שלהם מאוד רעה. זה ילד שגודל שאין לו אמא. ילד צריך בבית, אמא. ילד צריך לדעת, יש לי אמא. ילד צריך לדעת, סיימתי את המסגרת שלי, יש מי שיקח אותי, יש מי שיאסוף אותי, יש מי שיכין בשבילי, יש מי שינקה בשבילי, יש מי שיסדר בשבילי, יש מי שישמע אותי. זה אמא שלי. וילד שאין לו את זה, הוא איבד את הערך של אמא. אחר כך שואלים למה ילד אין לו חיבור לאמא שלו. אתה יודע שפעם נשים היו אין דבר כזה ילד שלא יונק מדדי אמו. למה? אומרת הגמרא, החיבור בין ילד לאמא זה דרך הדד של האמא. לכן מביאים בזוהר שילד צריך לנהוג דווקא מהצד של הלב. ואם נגמר לה, תעבור צד של... אבל תתחיל מהצד של הלב. למה? לוקח הרי מה זה חלב? חלב זה היה דם. לוקח מדמה של אמו. החלב הפך להיות חלב ממה? היה דם. דדיים מלאות בדם, הפכו לחלב, זה נס. הוא לוקח מהדם, לוקח מהדם של אמא, זה החיבור. פעם היו סרטים שגבר ואישה רוצים להתחבר, אז הוא עושה איזה חור והיא עושה חור, ואז הוא אומר לה, הנה, חיברנו בינינו, עשינו עכשיו איזה, דם, איך זה נקרא? קשר דם. אתה יודע, ילד יונק מאמא שלו, קשר דם, היום איזה אמא, איזה מנקת. קונה מטרנה אומרת, תאכיל אותו, תאכיל אותו. יש לי מחר הבוקר מבחן, תאכיל אותו, אני תואר שני, תאכיל אותו. אומרת התורה, מי זאת אשר עושה לעצמה ובכך מראה לילדיה? אשר כל, תראה איזה תורה אומרת, אשר כל יהודה, כל יהודה, זה יציאות וחופשות. אני מכיר אישה שבעלה בוכה לי. אומר לי, חוזרים מחופשה, היא אומרת, תצמח אותי, מתי החופשה הבאה? אם לא תגיד לי מתי החופשה הבאה, זה ימית אותי, אני צריכה, תן לי תאריך. מה שידרבן אותי, היא לא יכולה בלי חופשה. הם בדרך חזרה מילת, היא אומרת, לא, יש לך עוד תאריך לתת לי כפרה? לא, תגיד לי שהיום, אני, יש לי איזה... תגיד לי, מה, את משוגעת? איזה חופשה? החופשה תיגמר. יש שם אנשים יוצאים לחופשה, משלמים 4 שנים תשלומים על חופשה של 4 ימים. זה דפוק בראש. הנה עכשיו מישהו אמר לי, מה אתה ממציא? מה אתה ממציא? אמרתי, מה ממציא? יש כאן חדשות. אני כבר חודשיים צועק את זה, יש כאן חדשות, שבוע שעבר. או השבוע, מה, שבוע שעבר פרסם. איך אנשים מעזים לצאת לחופשה? אז כולם העידו, כולם העידו. בכאן חדשות. מה, על חשבון האשראי, על חשבון הכרטיס. על חשבון הוויזה, מה בתשלומים, הכל בתשלומים. אתה מבין, בן אדם בשביל לנוח 4 ימים משלם 4 שנים, איזה דפקט. איזה דפקט. אומרת התורה, אין בעיה, צריך לצאת, צריך ליהנות, אבל בזמן שאפשר, בזמן שיש, בזמן ש... תבינו, לכל דבר בחיים יש עת, מקום, זמן. אי אפשר כל החיים לחיות סביב הלצאת, ליהנות, לבלות, זה לא חיים. זה לא חיים. החיים האמיתיים זה להיות אמא לילדים. ולכן מסיימת התורה כשאומרת, וכשלעצמה עושה, וכך עושה רע לילדיה, מה עושה? כל היום עסוקה בעצמה. היום אתם יודעים, היום אמהות כל היום עסוקות בטלפון, במסכים. אל תפריע לי, התחילה התוכנית שלי, לא לזוז. נה, זה התוכנית שלי. תפריעו לי, אוי ואבוי. כתבת עכשיו עם חברה, אמא, אני עסוקה, היא כל הזמן עסוקה. אמא, אני צריך אותך, יש לי משהו להגיד לך, אתה לא רואה שאני עסוקה, אני הפרעתי לך? אני עסוקה. כל היום עסוקה בעצמה בטלפון, במסך,
עם חברות, כל היום מעלה סטטוסים, מעלה, כל דבר מצלמת מעלה. מה זה, זה, זה חיים. זה אמא. הנה אני אומר לכם. אמא צריכה להיות אמא. כמה שיעורים יש לו לכיבוד הורים? התחלתי להביא שיעורים על כיבוד, על, על כיבוד ילדים, על חינוך ההורים. ואני רוצה להגיד לך, בא לי ילד בן 13 וחצי, אומר לי, הרב, אני מקנא שאתה, אני יש לי קינה טובה, אני מקנא שאתה מספר איזה שיחות יש לך עם הילדים שלך. אני מקנא. אתה אומר, אני אין שבוע שלא מדבר איתם. אני אומר, נכון, שאל את הילדים שלי. שאל כל ילד וילד שלי, מהרינה עד הודיה. חמישה ילדים, אין דבר כזה, שלא מדבר איתם. שיחות. אז זאת קצת גדלה, קצת פחות. זאת הקטנה, זה שיחות, כל הזדמנות שיחה. כל הזדמנות אהבה וחום וחיבוק, ואיזה מוזיקה את אוהבת ונרקוד ונשתגע. בואי חיים שלי. אומר לי הרב, אני 13 ואני בן 13 וחצי, אני אולי שנה לא קיימתי שיחה עם אמא שלי. חוץ משלום, תיקח, תעשה, תרים. הכל טכני. לא יודע מה זה שיחה עם אמא. אמרתי, ניסית? אומר, ניסיתי. היא אמרה, עכשיו יש לי תוכנית לראות, עכשיו זה התוכנית שלי, עכשיו זה סרט שאני ואבא הולכי... אין, אני אומר, יש לי, יש, אין לי אמא. אומרת התורה כשלעצמה עושה, ובכך מראה לילדיה. להיות אמא היום צריך רישיון להיות אמא. צריך ללכת ללמוד מה זה להיות אמא. צריך ללכת להבין מה זו אמא, מה זה ערך של אמא. תבינו, אמא זה 42 בגימטריה. אתם יודעים כמה מסעות יש לכל ילד בעולם? 42 מסעות כותב הבעל שם טוב. אתם יודעים מי אחראי על כל המסעות? אמא. כי אבא כל היום נוסע מקום למקום, לך להביא פרנסה. אבל יש אמא אחת שנמצאת כל היום הילדים שלה, שמסיעה אותם, שנוסעת איתם, שמכוונת אותם, שמראה להם. שמה בני, מוסר אביך. אבא בא נותן מוסר. אל תיטוש תורת אמך. מי מלמד תורה זה אמא? כי כל היום אמא מראה לנו. ושאין אמא, אתה לא מבין מה זה אמא. אין לו איך לנסוע, אין לו כיוון.